מה הם מחזירות שם? לא רוצה, לא מתאים לה. אם תעשי כל שבוע, את תמצאי אותו דבר. הנה, אבל לא מצא חן בעיניה. הם יוצאות החוצה. את רואה, הם יעזרו גם לדעתי את העגלה הזאת. שתי בנות צעירות מגיעות עם עגלת תינוק ריקה, ובתוך העגלת תינוק הן מכניסות הרבה דברים. גם אתמול הם היו פה. עכשיו הן מפזרות את כמה דברים שהם לא צריכים אותם. כנראה אוטוטו ינסו לצאת רק עם עגלה החוצה, עם עגלת תינוק. המבט שלהם לכיוון המשרד, כי הם קלטו אותי מקודם, שיוצאת מהמשרד. וואו. חבר'ה, זה עדיין עוד לא תפיסה, אנחנו עוד לא תפסנו אותם, זה אונליין עכשיו, בשידור חי, בסניף 89. שימו לב לשיטה, שיטה של גניבה. תתקשרי למירב, תגידי לה את זה שהם יצאו רק עם עגלה, בלי עגלת זה. רק עם עגלת תינוק הם יצאו. הם פיזרו את כל הקנייה שלהם. הנה העגלה עוד, כנראה עוד יפזרו את הדברים. זהו, סגרו את הזה, עגלה. אחד הלכה ימינה, שנייה שמאלה. הצעירה לדעתי עכשיו תנסה לצאת החוצה עם עגלה. חבר'ה, אני רצה לתפוס אותה, ביי.